בוקר טוב וערב ערב ערב שבת שלום מיכי יוספי. בוקר טוב ומבורך לך, למאזינים ולכל תרנגולי ההודו. מכאן אתה יכול להבין שהיום אני מבקש לספר את מעשה מאינדיק, מעשה מתרנגול הודו של רבי נחמן. יש סיפורים שאחת לכמה שנים ראוי להם להישמע שוב ולהיזכר במסר המבורך שלהם. ואם כי בדרך כלל אנחנו יוצאים מתוך הנחה שכל מי ששומע אותנו מכיר גרסה מסוימת של הסיפור, אבל תתפלא, לאחרונה פגשתי יותר מבן אדם אחד שלא מכיר את הסיפור. גם עכשיו, גם עכשיו בקהל השומעים יש כאלה שלא מכירים אותו, אני מבטיח לך. ואולי אלה סליחה? כן, ואולי אלה שמכירים אותו. ואלה ש... לא אולי, אלה שמכירים בטח שמחים לשמוע אותו. אתה אומר, יש סיפורים שצריך לחזור עליהם פעם בכמה שנים. אני יודע מהילדות שסיפור טוב צריך לחזור אליו בתדירות הרבה יותר גדולה, גבוהה מאשר פעם בכמה שנים. אז אם ככה, כך נעשה. קדימה. נעשה בבן מלך, שיום אחד השתגע וחשב שהוא תרנגול הודו, והוריד את בגדיו, וישב תחת השולחן ואכל פירורים ועצמות. המלך מאוד דאג לבנו ושלח לו את מיטב הרופאים. הרופאים התייאשו מלסייע לו עד שהגיע איזה חכם ואמר שהוא מוכן לנסות. והוא הוריד את בגדיו והצטרף, ישב ליד בן המלך תחת השולחן. ישב לידו בשתיקה, שתק, שתק ושתק. עד שבן המלך שואל אותו, מי אתה ומה אתה עושה פה? עונה לו החכם, ומי אתה? אומר לו בן המלך, אני תרנגול הודו. אומר לו החכם, נעים מאוד, גם אני תרנגול הודו. וככה הם יושבים שניהם באווירה תרנגולית. עד שהחכם מסמל שהביאו לו איזה בגד. וכשבן המלך תמע על הבגד שהוא לובש, הוא אומר לו, מה אתה חושב? אי אפשר להיות תרנגול הודו עם בגד, אז גם בן המלך לובש, ככה פריט לבוש אחרי פריט לבוש, שכל פעם חוזר הריטואל הזה שהחכם אומר לו, מה אתה חושב, אי אפשר להיות תרנגול הודו שיושב ואוכל ליד השולחן עם סכין ומזלג, ועד שריפא אותו. בסוף הטקסט מופיע עוד משפט אחד, והנמשל מובן למבינים. אז אם הנמשל מובן למבינים, למי הוא לא מובן? למי שלא מבין. כן. אז להבין זה הכוונה מלשון בינה להתבונן. אז אפשר לומר, על פי רבי נחמן, מספר הסיפור, ששורש השיגעון זה הבדידות. ושורש הבדידות זה אובדן האמון. בן המלך כל כך חיכה ל... לדבר עם אבא שלו, לשתף אותו, להיות איתו, אבל אבא היה עסוק כל הזמן בבעיות של הממלכה ואף פעם לא התפנה אליו. וכשהוא משתגע והוא יושב תחת השולחן, בין שזה חוויה פסיכוטית אמיתית, בין שזה העמדת פנים, אז זה גם סוג של שיגעון. הוא יושב לו שם בבדידותו. והרופאים... שמבחינתו מסמלים את הממסד של אבא, שלא באמת אכפת להם ממנו, אכפת להם רק לרצות את האבא שהנה הם הצליחו לטפל בבנו, הוא לא משתף איתם פעולה. ורק כשמגיע החכם ויושב לידו, ואפילו לא מנסה לומר לו כלום, הדבר הכי עיקרי שהחכם נותן לבן המלך תחת השולחן, הוא נותן לו נוכחות, בעצם בלי מילים משדר לו ואומר לו, הדבר שהכי חשוב לי כרגע זה אתה. וגם כשבן המלך פונה אליו ושואל אותו מי אתה ומה אתה עושה פה, הוא לא מתפתה מיידית להתחיל לדבר איתו, אלא בסך הכל שואל אותו ומי אתה. וכשבן המלך אומר אני תרנגול הודו, הוא אומר לו החכם גם אני תרנגול.
שההבדל הוא בין המלך מזהה את עצמו רק כתרנגול, והחכם מזהה את עצמו גם כתרנגול, כי בכל אחד מאיתנו יש את החלק הבהמי ואת החלק האלוקי. או החלק התרנגולי, אפשר לומר במקרה הזה. נכון. אז בכל אחד מאיתנו, אני כבר מאמץ את דבריך אל תוך הטקסט, כל אחד מאיתנו יש את החלק האנושי ואת החלק התרנגולי. גם יש משהו יותר ידידותי בתרנגולי מאשר בבהמי. זה פחות בהמי להיות תרנגולי. נכון. עכשיו, מי שמאזין לסיפור עד הסוף וגם שמע אותו, לכאורה נותרת התמיעה לקראת סוף הסיפור, שזה לא ממש ריפה אותו, הוא בסך הכל הפך אותו להיות נורמלי. לבוש כראוי, הוא אוכל כראוי, אבל בתוכו הוא עדיין חושב שהוא תרנגול. אמנם אצל האמא הפולניה זה הרבה מאוד, כן? זאת אומרת שהמשך לחשוב שהוא תרנגול רק שלא יש לבושות. אבל איפה באמת הריפוי? אז כמו שאמרנו מקודם, שורש השיגעון זה הבדידות. שורש הבדידות זה אובדן האמון. הדבר הכי עיקרי שקרה תחת השולחן בין הנסיך לבין החכם, זה שנוצר אמון. אז בהתחלה בן המלך שומע לו ומסכים לשים בגד, כי אדם שאיבד את האמון הוא בתוך עולם מבודד שאין שם שום אינטראקציה. באובדן אמון אמיתי אין שום קרן אור שחודרת לעולמו הפנימי מבחוץ, מנפש קרובה. אז האמון הזה להסכים ללבוש את הבגד, להסכים לקבל את הטענה הזאת שאפשר להיות תרנגול עם נכנס וחולצה, יש בזה כבר תחילתו של אמון, של היכולת להזין למישהו מבחוץ. ובסופו של דבר, במסגרת אותה אמון, הוא גם יוכל להגיע לשיעור בליקוטי מוהר"ן. אפשר לומר, בשיעור בספר התניא גם כן ברפרטואר, שיהיה ברור, או שיחות מוסר של רבי יחזקאל לוינשטיין, שאתמול היה היום. זהו, רציתי להגיד, כן. עכשיו, אפשר גם לומר לסיום או לסיכום, שארבעת הדמויות שנמצאות בסיפור הזה, זה ארבעת הדמויות שבתוכנו. בסיפור הזה יש מלך, יש בן מלך, יש חכם ויש רופא. המלך זה כל אחד מאיתנו שיש לו כבר אישיות מגובשת ודפוס ידו של התנהגות, והוא מאוד מאוד עסוק, אין לו לרגע אחד פנאי להתבונן ולתת התייחסות הולמת לצרכים הרגשיים, הילדיים, שעדיין קיימים בו. וזה אחד שהוא תמיד עסוק, תמיד ממהר, תמיד דרכו ברורה לו. בן המלך זה החלק שבתוכנו שלא התייאש מתיקון, שלא התייאש מעולם מלא באהבה, בהרמוניה, באידיאלים, באמת, ללא זיוף כלל. והרופא זה מי שמסמל את הפתרון הטכני. חשוב לציין שרופאים עושים עבודת קודש, אבל אני אומר רק לצורך הסיפור, הרופא הוא מישהו שהוא בעצם מציע לך אקמול במקום להתמסר לעומק הבעיה, באמת לראות מה חסר, מה כואב, מאיכן זה הגיע, איך לטפל בזה. ואם הרופא בלית ברירה, כל מה שהוא יכול זה רק להציע איזשהו פתרון מיידי, ועם זה בן המלך לא מוכן לשתף פעולה. והחכם זה החלק שבתוכנו שמוכן להקדיש יום יום זמן ללימוד, להקשבה, להתבודדות, להקשיב לבן המלך, לשמוע את הבקשות הכנות שלו, לשמוע את השאיפות, את הכמיהות שלו, לעולם מתוקן שאף פעם הוא לא התייאש מהם, ועדיין הוא מאמין שאפשר לתקן, עדיין הוא מאמין שאפשר להביא את כל האור והטוב הכי גבוהים אל תוך חייו. אז זה, כן. אפשר לסיים מברכת בוקר טוב למלך, בוקר טוב לבן המלך, בוקר טוב לרופא, אבל בעיקר החלק הכי עיקרי שאליו אנחנו מצרפים את ברכותינו, זה לחכם שבכל אחד מאיתנו.
חשוב לציין, זה החכם מתוך המעשה בתרנגול הודו, כי אצל רבי נחמן משמעות החכם משתנה מסיפור לסיפור. הסיפור הזה היא לגמרי חיובית, וזה החלק שבתוכי שמתמסר מדי יום לילד שבי, החלק שבתוכי שמתמסר מדי יום לכל מה שאני זקוק לו בשביל לעלות בדרך העולה אל בית השם בשמחה, בלב טוב, באהבה ובנתינה. בוקר טוב אכן לכל הדמויות, ותודה, וזה רק עושה חשק לעוד, כי אני מניח, אנחנו מדברים כמה דקות, אבל בטח במקור יש לך התוועדות ארוכה יותר על, על הסיפור הזה. בהחלט, עם כמה חלקים, כולל הזמנה למשתתפים לשבת תחת השולחן. ואני מכיר גם איכשהו כשזה אתה מבקש, הם גם עושים את זה. טוב, אנחנו נשמח, הגענו לשיר. ונשמע רק מבקש כן. לפני השיר את ברכת לחיים המסורתית בהתוועדותנו. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. והשיר הוא שיר ששמענו אותו, אני חושב, לא עשרות פעמים, אלא מאות פעמים, אבל הפעם זאת השמעה מיוחדת, ואני מתכוון לשיר כנפי רוח, שהאמת שלמדתי אותו בפעם הראשונה ממך, אתה יודע מה, עכשיו שאני נזכר, אבל הפעם זו השמעה מיוחדת, כי אנחנו עושים את זה לבקשתו של רפאל בנגל, הוא אח של הרב איתמר בנגל. אתה זוכר שנרצח, זה היה היום לפני 30 יום, בדיוק לפני היום הוא ה-30, והוא כותב לי שאין זמן יותר מתאים מהבוקר הזה להשמיע את השיר הזה, והוא כותב לאחיו, איתמר, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים, אחי היקר, חודש שלם שאתה לא איתי כאן, מתקשר ומתעניין בכל צעד וצעד שאני עושה, יש לך כוחות אדירים, כוחות שאף פעם לא הבנתי איך אתה מכיל אותם, אישיות סוחפת, עמוד התווך שמלכד את הבית שלנו, השארת לנו בירושה כנפי נשרים אבירים, ניקח אותם, נשאב כוחות ממך, ונמשיך כמה שאפשר בדרכך, שלך אחיך הקטן, רפאל בן גל. אז אלה הפעם, אלו הכוונות שלו בכנפי רוח. בעזרת השם שהדיבורים הללו ירבו חיים אצל כל השומעים. אמן. וזה גם השיר שאיתו הוא היה פותח את יום הלימודים עם תלמידיו בגבעת שמואל. תודה רבה, מיכי, להתראות.